הייתה לי חוויה נפשית, הייתי אומר, מסע נפשי עמוק ומרגש. להרגיש את כל הגוף, להרגיש את הנפש בתוך הגוף, להרגיש את עצמי, אם תרצו, לחיות, פשוט מאוד לחיות, להיות מודע לכל מה שקורה בתוך האני הזה. עברנו עכשיו סדנה של צילים מרפאים, אני עדיין בווייבים של הרוגע, והיה מדהים, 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 מאוד מיוחד. זה קצת לצאת מהחוויה הזאת של המלחמה, ולהיכנס לאיזה זון כזה אחר של יותר מרגיע, יותר נורמלי, יותר חי. זהו, אז תודה רבה.